לעשות two entries, each people. יש פה מתח באוויר. זה כאילו יש מצב שזה הגמר. אורייט. הולך להיות מעניין. אוקיי, תראי קיצה אחד. עוד קצה שני, let's do it. שתי כניסות, שתי כניסות, שתי כניסות. Two rounds, each b-boy. B-boy Hulk. Unstoppables. התשובה שלך בספירה שלנו מ-10 למטה, here we go 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, כולה 3, 2, 1 חבר'ה, תעשו כבר לביבוי הולק ביבוי הולק ולרפרזנט יס, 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 יס אוקיי, הבאים בתור הבאים בתור, הבאים בתור